ואתה מנגן יפה, אבל אני... מה הבעיה? זה לא בגללך. היא אומרת שהתופל שלה ישמע מהפנים, אני נעלבתי. ג'וני הוא מסכסך בינינו. אז שיר את ה... ג'וני, זה אלוהים מדבר. ג'וני, חטאת לי. ג'וני, תדליק את האור. מספיק כבר. האלוהים שלך זה יד שני. ג'וני, זה השטן. אני חושב שאני לא שר טוב, ואני צריך להתחמם פשוט, וזה גם קצת גבוה לי. זה גבוה לך, אנחנו עשינו את זה בשבילך. אוקיי. העלית את זה בשבילי? אני שר בקרה. תראו, אם אתם בסדר עם זה, אני בסדר עם זה. אוקיי. צריך להתחמם קצת. הבריאות שלו. אגב. לי התופים היו קצת חסרים בחלקים מהשיר. מתי? תגידי מתי. אבל בהתחלה...